נגיעה של תורה, דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דן. יש הבדל בין הנאה של מצווה להנאה גשמית. אם אדם ייקח את כל תאוות העולם הזה, טיולים, מסעדות, בתי מלון, בזבוז כספים, אחרי יום כל ההנאות האלו נעלמו כלא היו. אחי אדם זוכר אותם, אחי אדם זוכר מאכל אתמול, אחי אדם זוכר באיזה מלון ישן. אבל אם אדם לדוגמה שחה בחוף ים, ראה איזה ילד קטן נאבק בין הגלים, אמא שלו צועקת מהחוף, תצילו את הבן שלי, אתה מוריד את החולצה, קופץ, שחיית פרפר, מגיע לילד, מחזיר את הילד לאמא שלו, את הדבר הזה אתה לא תשכח כל החיים. אפילו אם תגיע לבית אבות בגיל הזהב, תהיה בין 120, אתה תשב על ספסל, אתה תזכר, הצלתי חיי אדם. אף אחד לא יכול לקחת לאדם עונג רוחני של מצווה. זה לא אכילת סטייק, זה לא שחייה בפרס כספי. כל הנאות העולם הזה הם רגעיות. כשאדם שומר תורה ומצוות, יש לו עושר פנימי. מרגיש שהוא עשה משהו בעל מהות, בעל משמעות. מסיים אנטיגנושי סוחו ויהיה מורה שמיים עליכם. גם אדם שעושה את המצוות כמו שאמרנו מתוך אהבה לשם, לא על מנת לקבל פרסים, אל תשכח את המנגנון של העירת שמיים. אפילו שלעבוד את השם מהאהבה, כי אני אוהב אותך בורא עולם, זה ודאי שזה יותר גדול ממעלה של בן אדם שעובד את השם מפחד, וואי, אם אני לא אעשה ככה יענישו אותי. אבל אומר לנו התנא שגם אם אדם מגיע לאהבת השם ועושה הכל מאהבה, תיזהר. תיזהר לחשוב שאם אתה אוהב את בורא העולם ובורא העולם אוהב אותך, זה סיבה לעשות שטויות. כי לפעמים, איך אומרים, האהבה מקלקלת את השורה. אומר, טוב, הוא אוהב אותי, הוא יוותר לי, הוא יבליג לי. צריך להיזהר מלעשות טעות. לכן צריך גם שיהיה יראת שמיים. גם בכיבוד הורים. יש בהלכות כיבוד הורים, גם כבוד להורים וגם יראה מההורים. למה? לפעמים אדם מכבד, אוהבים אותו. הוא גם מרשה לעצמו לפעמים קצת לעשות טעויות. יגיד, יעבירו לי, יחליקו לי, לא. צריך שיהיה גם יראה מההורים. יש כאלה ילדים אומרים, אבא שלי ואמא שלי זה כמו חברים שלי. ילד כזה והורים שנותנים הרגשה כזאת לילד, חס ושלום הילד הזה הוא יתום. למה? ילד, יש לו חברים, לא חסר לו חברים. הוא צריך שיהיה לו אבא ואמא. אבא ואמא זה אישות אחרת. אבא ואמא זה דמויות. לא שייך שילד ירגיש אבא ואמא חברים שלי. אז אם הם חברים שלך, איפה הורים? חס ושלום אתה יתום. צריך הנהגה אחרת. הילד צריך להרגיש עם ההורים בפתיחות ולספר להם. גם לילד את ההרגשה הזאת, אבל צריך את הכבוד. צריך את היראה. אדם שאומר שהוא אוהב את אשתו והיא אוהבת אותו, כל זה טוב ויפה עד שעושים טעות. ביום שאדם יעשה טעות רצינית, כל האהבה הזאת תהפך לשנאה שאי אפשר לדמיין את העומק שלה. חשה כשאול קינה. גם בן שאוהב את אביו ואמו והם אוהבים אותו, צריך להיזהר. איש אמו ואביו תיראו, צריך לשקול מילים, שים לב מי נמצא מולך. אפילו משה רבנו, מרוב האהבה לבורא, יצא קצת מהאיזון. הוא ראה את גודל השיעבוד שעם ישראל השתעבד במצרים, מה הוא אמר? למה הרעות על העם הזה? ומאז באתי אל פרעה, הרע לעם הזה, והצלו הצלת את עמך. בא וניסה קצת כביכול להתלונן. מיד בו העולם נזף בו, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. רבי משה, אני כאן בעל הבית, תדע מה לדבר ועם מי לדבר. גם לפעמים רב מראה לתלמיד פנים צוחקות, התלמיד מרגיש חופשי עם הרב כאילו חבר שלו. לפעמים גם הבן מדבר להוריו שלו בדרך ארץ. למה? זה טעות של המחנכים, טעות של הרב, טעות של המורה. שוב, לא שצריך להראות פנים זועפות, הפוך, צריך להראות פנים מהירות. אבל כל בדרך של כבוד, בדרך של יראה. לכן בא התנא ואומר, צריך לעבוד מאהבה את בורא העולם. אבל האהבה צריך גם מנגנון של הגנה. מה המנגנון של ההגנה שישמור עליו? הוא העירת שמיים. ולכן יהיה מורה שמיים עליכם.